בוקר טוב. בגמרא בשבת נאמר שאין מתעמלים בשבת. מתעמלים, הכוונה, כמו שכותב הרמב"ם בפירוש המשניות, מלשון עמל. זאת אומרת, לעשות דברים ככה שמאמצים את הגוף על ידי שפשוף הגוף בכוח, דריסה על הגוף, ותרגילים כאלה שמאמצים את השרירים. למה לא מתעמלים בשבת? יש בזה מחלוקת בראשונים. לפי רש"י, אין מתעמלים בשבת מכיוון שזה אובדין זה חול. זה דבר שאדם רגיל לעשות בחול, ובשבת לא שייך לעשות את זה. ולפי הרמב״ם, משום שזה עניין של רפואה. זאת אומרת, לפי הרמב״ם, הרמב״ם כותב שעושים את זה בשביל להזיע, ולהזיע זה משהו שקשור לרפואה, ורפואה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, זה אסור משום שחיקת סממנים. ולכן, כמו כל רפואה, גם ההתעמלות היא אסורה, שאם הוא יבוא להביא את עצמו לידי זיעה, גם על ידי לקיחת תרופות ודברים אחרים שיכולים להגיע לשחיקת סממנים. דווקא מינה בין ההסברים הללו זה לגבי התעמלות כזאת שבן אדם לא מתכוון להזיע, או שעל כל פנים הוא לא מזיע, אז לפי רש"י זה עדיין יהיה אסור משום עובדין לכל, לפי הרמב״ם זה יהיה אולי מותר. השולחן ערוך למעשה הביא את שתי הדעות, בזמן שכ"ז הוא הביא את דברי רש"י ובשכ"ח הוא הביא את דברי הרמב״ם, כך שלא ברור בדיוק כמו מי הוא הכריע. ויש מאחרונים, כמו הבח, שכותבים שבעצם הדעות הללו לא חולקות אחת על השנייה, אלא מר אמר חדה, ומר אמר חדה ולא פליגי, שהתעמלות סתם היא אסורה, וגם הרמב״ם יסכים שהיא אסורה משום עובדין דחול, אפילו אם היא לא מביאה לזהה, ומצד שני גם רש"י יסכים שיש את הבעיה של איסור רפואה ושחיקת סממנים במקרה של זהה. ולכן יש מאחרונים שמחמירים באמת גם במקום שזה לא מביא לידי זהה. למעשה, הלקוט יוסף כותב ש... זה טוב להחמיר, המחמיר תבוא על הברכה גם במקרה שזה לא מבין, לא לעשות התעמלות, ולכן זה טוב להימנע בכל מיני דברים כמו הקפיצים האלה שמחזקים את היד, או כמו כל מיני תרגילים אחרים, או כמו מסאז' בכוח שמאמץ את השרירים ומביא לידי הזעה. אבל אם זה דבר כמו מסאז' קל, רק כדי לעשות הרפאיה לשרירים, ואין בזה הרבה מאמץ, ואין בזה זהה, אז זה יהיה מותר.